שלום חברים, היום יש לנו סקירה על שואב אבק הרובוטי iLife V7C המיוצר על ידי חברת צ'ובי. היום אני הולך להראות לכם איך השואב אבק הזה מנקה רגיל, איך הוא מנקה בעזרת מים, אז בואו נראה פתיח קצר וכבר נתחיל. טוב חברים, אז בואו נזכר עם מה קיבלנו את השואב הזה. אז קודם כל קיבלנו אותו עם תחנת הגינה, קיבלנו אותו עם פילטר אפה שאותו אנחנו מכניסים למיכל לאיסוף אבק. יש לנו גם עוד מיכל שבו אנחנו בעצם ממלאים את המים ואיתו מבצעים ניקוי בעזרת מים. אנחנו מקבלים גם כן שתי סמרטוטים, לוח, סוג של לוח כזה שאליו אנחנו מלבישים את הסמרטוט, ואת הלוח הזה אנחנו מלבישים אותו על החלק התחתון של השואב האבק. אנחנו מקבלים עוד מברשת כזאת למקרה והמברשת הזאת תתקלקל, הוראות הפעלה כמובן, ניירת ועוד איזשהו כלי כזה מפלסטיק שאיתו אנחנו כנראה צריכים להוציא מפה נייר או כל מיני זבל או חוטים שנתקעים לנו פה, וזה הכל. בהחלט חבילה מכובדת חבר'ה. תחשבו על זה ככה, שאם אתם קונים שואב אבק בארץ ונשברה לכם מברשת, לא משנה, בעיקר לא משנה איזה חברה, שלא לדבר על החברות היקרות, מברשת כזאת יכולה, רק מברשת כזאת, כן, זה יכול לעלות לנו בין 100 ל-200 שקל. פה אנחנו מקבלים כבר דברים שיספיקו לנו לתקופה ממושכת, אם זה פילטרים, אם זה מברשות או סמרטוטים, וגם אם לא, וגם אם איבדנו כמה חלקים, תמיד אפשר לקנות באינטרנט במחירים ממש ממש זולים. פיצ'ר נחמד חבר'ה שיש לנו פה בקשר למברשת הזאת, זה כשהיא מסתבכת עם הקבלים, היא מתחילה להסתובב בכיוון הנגדי כדי להשתחרר מהקבלים, וזה מאוד נחמד חבר'ה. נכון שזה עדיין יכול להסתבך ולהתחיל למשוך דבר כלשהו, לא יודע אם זה מוצר חשמל או אם זה משהו אחר, אבל עדיין זה לא ימשוך יותר מדי חזק, כי אחרי כמה שניות זה יזהה שזה יסתבך בתוך הקבלים ויסתובב בכיוון הנגדי והכל יהיה בסדר. עכשיו בואו נתחיל לדבר על הדבר הכי חשוב, איך הוא באמת מנקה. אז קודם כל חבר'ה, לפני שאתם הולכים להשתמש בו, וגם אם ראיתם את הסרטון הזה, חובה, חובה, אבל חובה לקרוא את זה, את ההוראות ההפעלה, כי יש פה כמה דגישים חשובים שגם אם אני אגיד את זה, אתם בטוח תשכחו את זה. יש פה הסבר לגבי מצבים, יש פה כמה מצבי ניקיון. חבר'ה, תשימו לב, יש פה דגישים. למשל, אם אנחנו רוצים שהוא ינקה בצורה כזאת, זאת אומרת במקביל לקיר, ואז יצטמצם לאמצע, אנחנו צריכים לשים אותו, למקם אותו בהתחלה במקביל לקיר כלשהו צמוד לקיר קדמי. זאת אומרת, יש פה כמה דברים, הנה, בצורה כזאת. יש פה כמה מצבים, הוא יכול גם לנקות סביב נקודה מסוימת, איך שאתם תשימו אותו. אנגלית פה ממש פשוטה, אם אתם מסתבכים, תשאלו חבר, אם גם החבר שלכם לא יודע אנגלית, תזינו את הטקסט הזה בגוגל טרנסלייט ואתם באמת תבינו הכל. המשפטים פה קצרים ופשוטים, ושוב פעם, חובה, חובה, חובה. לקרוא את זה מאוד ממליץ לכם, כי ככה, בלי זה, אתם פשוט תסתבכו. את הניקיון הראשון החלטתי לבצע במטבח, כי במטבח, כמו שאתם רואים, יש לי פרקט, ועל הפרקט רואים טוב טוב את הלכלוך ואת הפרווה של הכלבה שלי, לעומת החדרים האחרים שיש שם בלטות לבנות שבקושי הייתם רואים עליהם משהו. טיפ ראשון וטיפ מאוד חשוב בקשר לניקיון חבר'ה, תפנו את החדר כמה שאפשר. כמו שאתם רואים, אני הוצאתי את כל הכיסאות שהיו במטבח, כי כשיש כיסאות, הרבה כיסאות ועוד עומדים באופן צמוד אחד לשני, זה נורא מפריע לשואב. התחלתי קודם כל עם הניקוי היבש כדי להיפטר מהפרווה של הכלבה שלי, ובכללי כדי להיפטר מהלכלוך הגס, לפני שאני עובר לניקוי עם מים. אז מה אני יכול להגיד לכם חבר'ה לגבי התוצאה? למרות ששמתי את השואב אבק במצב האוטומטי, הוא עשה עבודה ממש יפה. בחדר כזה, כמו שאתם רואים, זאת אומרת מרובע, עדיף לשים במצב ניקוי לפי הקירות, לפי הגבולות. ככה השואב אבק מתחיל עם הקירות, עם הגבולות, ורק אז מתחיל לעבור לאזור המרכז, וזה, לפי דעתי, זה מצב האופטימלי לחדר כמו שאתם רואים כרגע על המסך. לגבי הזמן, אז לקח לו משהו כמו 12 דקות להגיע לכל האזור בחדר, ואני יכול להגיד לכם שבכללי בחדר סטנדרטי 3x4, 3x5, זה ייקח לו בין 10 ל-20 דקות לנקות את החדר ולהגיע לכל האזור. זה כמובן תלוי בכמות המכשולים והריהוט שיש לכם בתוך החדר. דרך אגב, ככה נראה מיכל איסוף, וקחו בחשבון שהוא יחסית קטן, לכן אם אתם מנקים חדר גדול או חדר נורא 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 מלוכלך, יכול להיות שבאמצע אתם תצטרכו לעצור את השואב, להוציא ולנקות את המיכל.
טוב חבר'ה, אז מה שנשאר לי להראות לכם לפני שאנחנו נתחיל לסכם זה להראות לכם את הניקוי הרטוב. מה שקורה חברים, שאנחנו לוקחים את המיכל בצבע כחול, ממלאים אותו במי ברס, מכניסים אותו לתוך שואב אבק, כמובן לא שוכחים להתקין את הסמרטוט למטה בחלק התחתון של שואב אבק, וזה מתחיל לעבוד. מה שקורה בעצם שבכל תזוזה שואב אבק משחרר כמות ממש ממש קטנה של מים, כמה טיפות, וזה מתייבש תוך כמה שניות, במיוחד בחום שהיה השבוע, זה ממש התייבש לי מול העיניים, וזה עובד מצוין. המלצה שלי להשתמש בדבר הזה כשהחדר שלכם נקי ואתם רק רוצים להיפטר מהאבק. זאת אומרת, לא לעשות את זה כשיש לנו לכלוך גז בחדר ואז להשתמש בניקוי הרטוב. אני לא חושב שזה פשוט ינקה וזה פשוט ימרח את כל הלכלוך בכל החדר. טוב חברים, הגיע הזמן לסכם. אני חושב שיש לי פה מוצר שאני יכול בקלות להמליץ אותו לקנות לכל אחד ואחד מכם, רק חשוב להדגיש את החיסרונות שלו. קודם כל חבר'ה, חיסרון יחסי שיש לו רק מברשת אחד בצד, יש לו מתחרים שיש להם שתי מברשות, אוקיי? לא קריטי, אבל כן חשוב שתדעו את זה. וחיסרון שני, אני לא יודע אם זה חיסרון, כי שוב, זה שוב רק שעולה $160, אבל אין לו קיר וירטואלי ואין אפשרות לקנות בנפרד. נכון להיום, אולי בעתיד החברה תוציא, נכון להיום אין אפשרות לקנות קיר וירטואלי למי שזה חשוב לו. שוב, זה לא חיסרון, אבל זה פשוט משהו שאני חושב שאתם צריכים לדעת. לגבי המחיר, $160 חבר'ס, הוא עולה עם משלוח חינם. אם הוא נתפס במכס בארץ, אתם משלמים לא עוד 17%, שזה יוצא משהו כמו 90 שקל פלוס מינוס. אם אתם מזמינים אותו דרך DHL, שזה משלוח עד 5 ימי עסקים, ואם אתם תשלמו את כל המיסים, ואין לכם כל כך ברירה, אם אתם תזמינו אותו דרך DHL, אתם חייבים לשלם את כל המיסים, זה יוצא לכם 240 שקל נכון להיום. אני ככה שילמתי, אני שילמתי 250 שקל מיסים ל-DHL, כולל עמלה של DHL, כולל מע"מ, כולל כל העמלות שהם באמת ממציאים שם. וזהו חבר'ה, באמת, בהחלט, בהחלט, בהחלט שואב אבק מומלץ, עושה את העבודה בסופו של דבר. זהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה, לא לשכוח לשים לייק לסרטון, לעשות לנו מנוי כאן או כאן, להיכנס לקבוצת הפייסבוק של קונים בסין, דף הפייסבוק של קונים בסין. תודה רבה לכם, ביי ביי.